ממריאים ונוחתים, שימו לב. חשבתם פעם מי האנשים שמבטיחים שתטוסו בשלום? שאלנו אותם למה בחרו לעבוד ברשות התעופה האזרחית. אם אתה רוצה להשפיע בחיים, תלך למקומות שקבלים בהם ההחלטות. רת"א זה גוף שמשפיע, הוא מוביל את התעופה בארץ. הוא משנה חוקים, הוא משנה תקנות, הוא מגדיר נהלים. כמעט בכל תחום בתעופה, רת"א מקדים את התעשייה בצעד אחד או שניים לפחות. היום רת"א מוכרת בעולם כגוף מאוד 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 מקצועי, ומנהלים ברת"א מקבלים הזמנות להרצות בכל העולם. תעודת כבוד לרת"א והכרה בינלאומית באיכות המקצועית של האנשים. האנשים ברת"א, זו גאווה ענקית. אתה עובד עם אנשים איכותיים, טובים, מקצועיים, מגוונים. כל המקצועות נפגשים ביחד בקור היתוך שנקרא רת"א. איפה עוד יכולתי לפגוש מהנדס אווירונאוטיקה, טייס ניסוי, עם הכלכלן שמתעסק עם החברות תעופה ברמה הכלכלית? וזה קור היתוך מדהים, והפריה הדדית כל הזמן. ברת"א אתה המקצוען בתחום שלך, כל אחד הוא ייחודי במקצוע שלו. לי חשוב שיהיה גיוון. לבוא כל יום לאתגרים חדשים, לבעיות חדשות. יש גם גיוון מאוד גדול בסוגי הפרויקטים שאנחנו עוסקים בהם. אנחנו עובדים על בסיס יומיומי עם חו"ל, ארצות הברית, ברזיל, אירופה, סין, ניו זילנד, הכל. אנחנו מאוד גאים בזה שאנחנו אחת הרת"אות הבודדות בעולם שמתעסקת ממש ברישוי מטוסים שמיוצרים מאפס. זה משהו שמתבצע אצלנו בתעשייה המקומית ולא קיים בהרבה מקומות בעולם. זה פותח פתח לתעשיות הישראליות להתמודד מול המתחרות שלהם בכל העולם, על שוק המטוסים. רת"א הוא פינה קטנה בנוף הממשלתי, עם אנשים מאוד איכותיים. אתה יודע שיש לך את המדינה שמפקחת בעזרת רגולציה נכונה, בצורה טובה, שמתאימה לסטנדרטים בינלאומיים, אתה בהחלט יכול להרגיש שאתה בטוח ויכול לטוס. כשהאזרח הישראלי, המשפחה הישראלית, קונה כרטיס טיסה בחברת תעופה ישראלית, היא טסה בצורה הרבה יותר בטוחה, וזה התפקיד של רת"א. שמיים בטוחים.